צהריים טובים, האמת שלא תכננתי לצלם היום ולוג. ניקיטה אמר למה לא? בוא נצלם את זה כי זה אירוע מאוד מיוחד היום. השעה כבר עוד שנייה שלוש, ויש היום יום הולדת לבני, אז אנחנו חוגגים לו עם כל ה... חברים שלו? כן. הנה בני! Happy birthday to you! חלומות התגשמו. אז אנחנו אוכלים פיצה, ויש גם פיצת שוקולד. בני לא יכול לצלם, לאכול. וגם לצלם הוא לא יכול. הבאנו לו אוכל מיוחד. מתרגש לאוכל. יואו! בתיאבון. הוא מבסוט על החיים שלו. וואי, הוא סיים את זה מהר. קח מים, בני. לשתות, חשוב. כל הכבוד. ילד טוב, כלב טוב. ניקיטה הקדיש לבני מצגת, אז עכשיו הוא הולך לראות את זה. מתרגש? כן, כן, אני מאוד מתרגש. לספר לך את הסיפור שלי? תתיישבו בנוח. איבדו אותי בשדה תעופה. מה, באמת? כן. לא ידעתי את זה, אבל אחרי זה מצאו אותי. הרבה זמן ניסיתי למצוא את עצמי. ניסיתי להיות ראפר, דוגמן, קשה להיות דוגמן, הייתי בלוגר, קרית, ואפילו ארנב. בתקופה הזאת הבנתי, כדי להיות שמח צריך לעשות שלושה דברים. לישון, הרבה לישון. במיוחד בצהריים. ללקק פנים, אפשר לקפוץ עליך, או לפחות לשבת עליך. לפעמים אהבה הדדית. לאכול, אבל הרוב אני רק מסתכל על איך שאתם אוכלים כל הזמן. ניסיתי לאכול מקל, לא טעים. יפה, ניקיטה, יש לך אחלה פאנצ'ים. אבל הבונזו שלי טעים. אבל המבט שלי תמיד אומר דבר אחד, בא לי פיצה. בני רוצה פיצה? כן, תביא לי, נו כבר, מה את עושה? אופי מפה. בנוסף, אני אוהב כדורים. הכדור הזה שלי, לא אתן לך. מאיפה יש לכם את התמונה הזאת? מה? עדיף שתראו אז את זה. אגב, אני מלא חן. וואו, איזה דוגמן. יום הולדת שמח לי. לא אכפת לו. כל הכבוד לניקיטה. אני רק רציתי משיקה אחת קטנה. טוב, אז האורחים הלכו. היה כיף, נכון בני? מה אומרים? לא, מה? מה? מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב לנו. שהוא נשאר איתנו. אה, נכון! בני נשאר איתנו! אז הבעלים שלו החליטו לפרגן לנו על האירוח ולהביא לנו אותו ל-24 שעות. בני, בן כמה אתה? אני 8. וואו, ילד גדול! יו, האמת שזה באמת גיל מבוגר. הוא עלה לפה בדצמבר 2016. הוא כנראה היה 2.5, כי אם הוא עכשיו 8, זה היה לפני 6.5 שנים. והוא היה קטני קטני, ועכשיו הוא גדולי גדולי! קיצר, אנחנו רואים עכשיו סרטונים מצחיקים ביוטיוב של פאגים. איזה חמודים! הם קטנים! סרטונים מה זה מצחיקים? זה כמו בני! אומייגאד! וואי, זה מדהים איך כולם דומים לו. אימא לה! איך בני כשהוא רואה שוקולד. ואופה! יאללה, בוא נראה סרטון של בני! איזה אנרגיות! יום הולדת! כן! זה מצחיק, כי הוא לא יודע שיש לו יום הולדת היום. אתה קולט שנולדת לפני 8 שנים? אתה קולט שאתה נסיך? אתה קולט שאני דלוקה עליך? או הנה הוא חזר ללקק אותי, עכשיו יהיה לי עוד חצ'קונים. לא מספיק קמתי היום בבוקר, גיליתי כמה חברים חדשים. יאללה, בוא נראה סרטון של בני נובח. מה זה עכשיו? תעשה הוא נובח? מה זה היה עכשיו? לאן אתה הולך? איזה סנוב. עם התחת שלו. בני לא רוצה לשטוף רגליים. בבקשה. הוא לא מוכן לקום, כי הוא לא רוצה לשטוף רגליים. עכשיו ניקיטה תהיה לי טוב. קדימה, בני, אתה יכול. אופה, יאי. בוא, מקלחת. בוא. תראה איך עכשיו הוא בורח. בוא. מקלחת. בוא. הנה, הוא לא נכנס. זה בני הולך למקלחת. מורדיוס. הוא צ'יצ'יס.
למה לא הוא מקשיב ולנו לא? אין, הוא מקשיב רק לבעלים שלו, הוא לא מקשיב לנו. אצלנו זה תמיד חופשה בפריז, נכון? שתבינו, הוא מבסוט על החיים. אנחנו, כל מה שהוא רוצה, אנחנו נעשה. הוא צריך להישאר אצלנו כל הזמן. זהו? אנחנו גונבים אותו? או, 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 ניקיטה. ניקיטה, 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 ניקיטה. אופה, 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 איך הוא אוהב ללקק כמה זמן שהוא לא עשה את זה. אני רק לא מבינה מה טעים בפנים שלי, כי ברצינות אין שום דבר מיוחד בפנים שלי. זה כולה קרמים. רוצה טיפוח פנים? וואי, אני חייבת עכשיו שוב פעם למרוח קרמים מחדש. זהו, עכשיו בסבבה שלו, הונח לו. תראו כמה תמונות יש לניקיטה של בני, כי הוא עשה את המצגת יום הולדת. יו! יו! זה בתחילת קורונה. יו! וואו, איזה שונה אתה נראה בלי זקן. אומייגאד! יו, אני לא מזהה אותך. יו! אתה נראה ילד. אני בפלאפון ובני יושב עליי. זה מבלוג מס 2019. אומייגאד. זה נראה לי אפילו מבלוג נוקה. ויניה, די אליו, די אליו. יאו, מביא יד! בוא סלפי, בוא! הנה, רואים, אי אפשר לצלם איתו תמונה, הוא כל הזמן מלקק אותנו. בני, סתכל למצלמה! בני? סתכל למצלמה! מעולה, יפה! לא! למה הוא מלקק אותי אבל ולא אותך? אופה, עכשיו את ניקיטה. מגיע לך. אין, זה אף פעם לא ייגמר. וואי, ניקיטה, הוא מתנשק איתי, אתה לא מקנה? אה, הלו. גבר, זאת אשתי, מה? גבר. טוב, זהו, עכשיו כולי רוק. תלקק לו את הזקן. כן, קפוץ עליו! תכיר את גילברט, הוא המתחרה שלך. וואי, נראה לי הוא שונא אותו. מי זה? למה הוא חושב שהוא ככה ייקח את התשומת לב שלי? הוא מלקק את דובי. תלקק את הצופים. אופה, הוא מלקק אתכם. הם מאוהבים. יאו, נהנה מזה. יאו, זה הדבר הכי חמוד בעולם. יאללה, חתונה, אתם מתחתנים, בני. אתה רוצה עוד אוכל כלב לבני? וואה. הוא היה מת שאני אהיה כלבה. ואז היינו כזה, תינה נינה נה. רוצה להיות יוטיובר? לא, הוא לא רוצה. טוב, אני שוטפת פנים, כי ליקקת לי את החיים, ואתה לא מלקק אותי יותר, בסדר? אני רואה אותו כבר מתכונן לליקוק הבא. רוצה לק אחרון? אופה, אופה, אופה. זהו, זהו. וואו, וואו, נצל את זה עד הסוף. Oh my God. יו! הרס לי את האיפור. הרבה זמן לא מרחתי מסכה. בוא ניתן במריחות. עכשיו אתה רוצה ללקק אותי, בני? הוא ניגל מזה, מה אתה עושה? מה אתה מחפש? זה שירותים, זה פח. אין לך מה לחפש שם. אני לא תהי מה יוצא. לא, לא, לא. כשתורי לי את המסכה, אני אלקק אותך שוב. כמו שאתם רואים, זה כבר ממש התייבש. טוב, סיימתי עכשיו למרוח קרמים שוב, כי בני ליקק אותי מקודם. אני יודעת שאתה אוהב את הקרמים, לא, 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 לא. מרחתי עכשיו מחדש. מישהו פה יצא קצת מלוכלך, וזה לא אני, זה לא בשבילי. לא, זה לא בשבילך, זה לא בשבילך. לבריאות. אופה, אופה, וואו, וואו. על מה אתה חולם? על פיצות וכלבות? זהו, עכשיו הוא ישן ככה שנים. מה אתה מסתכל, אה? חזר לשם. מה אתה מחטט באף? או, מתוקי, כמו חתולי. מפהק, או, איזה עבודה קשה הייתה לך היום. בני, את מי אתה מלקק שם? אתה ככה במעגלים במשך שעה. בני, אתה ראית את המרץ שלך? זה אתה. אתה מזהה את הבחורצ'יק? נראה לי פעם ראשונה אני מראה לך את זה. לא אכפת לך. אם אתם רוצים לרכוש את המרץ של בני, קישור בתיבת מידע למטה. רוצה ללבש את זה? איזה חתיך! נוח לך? אין לי כוח אלייך. תעיפי את זה ממני. טוב, די, עכשיו אני צריך לחבס את זה. תחזיר לי את זה. הוא רוצה את זה לעצמו. זהו. תודה. יש לו. הוא ממש נהנה מזה. אחלה מסאז' בני. אתה אוהב? טוב, רואים לו את הצננננננה. בני, איפה התחתונים שלך? הוא מחפש אותם. יו, אני יצאתי בלי תחתונים מהבית. איך הוא מקשיב לך? רק לי הוא לא מקשיב. די לפו. יו, נותן כל הכבוד. יו,
אוהב אותך, אמא ואבא. עכשיו הוא התלהב. אופה, טיול! אבא לוקח אותך לטיול. ביי ביי! ביי ביי. אז בזמן שהם מטיילים, אני מכינה ארוחת ערב, יש כאן אורז, אפונה וטירס, ולניקיטה אני מכינה חזה עוף. אני רציתי סלמון, אז אני אנסה עכשיו את הפילה דג סלמון הזה במיץ טבעי. זה בקופסת שימורים, אז אני מקווה שזה יהיה סבבה. אוי, עכשיו אני לא אצליח לפתוח את זה. אני צריכה פותחן. הצלחתי. יא, אמא. בוא נראה איך זה. ממש טעים. צריך לשים כזה במנות קרב בצבא. למה אצלנו כל הזמן היה רק טונה במנות קרב. ואני, אופה, מוכן. קיצר, אני לא יכולה לסבול טונה. שאלת הוולוג, איזה מאכל אתם לא יכולים לסבול? אני לא בעייתית עם אוכל, כאילו רוב הדברים אני אוהבת. אבל נגיד טונה? פחות. אולי זה יראה לכם לא טעים, אבל זה סופר טעים. אני הולכת לערבב את הסלמון עם האורז, yummy in my tummy. טוב, זה בטח מה זה לא נראה מזמין. תראו מי חזר מהטיול, ניקיטה! היי. ובני. בתיאבון. אז אנחנו עכשיו גם נאכל, וזהו, תגיד להם להירשם לערוץ ולא ללקק אותי, ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה. נכון, יפה, הוא מדבר. אם אתם אוהבים ולוגים עם בני אז תפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו מזל טוב בני, למרות שהוא לא באמת יכול לקרוא את זה. אז אל תשכחו לחייך ושיהיה לכם יום נפלא. ביי אוש.